שלום, תודה שחזרתם אליי. היום אנחנו נראה שכל מטריצה שקולת שורות למטריצה מדורגת וגם למטריצה קנונית אחת. למה זה חשוב? מזכירה לכם, זו מטרה בשביל לפתור מערכת משוואות לינאריות, בין השאר. בואו נתחיל. אז יש לנו מטריצות A ו-B מסדר M על N. אנחנו אומרים שהמטריצה B שקולת שורות למטריצה A היא B מתקבלת מ-A על ידי מספר סופי. של פעולות אלמנטריות. זו הגדרה שכבר ראינו. ראינו גם שכדי לפתור מערכת משוואות, היינו רוצים לקחת את המטריצת מקדמים שלנו ולקבל מטריצת מקדמים מדורגת. זה הקל לנו על החשבונות. אז הנה המשפט הבא שיעזור לנו להגשים את המטרה הזו. והמשפט אומר את הדבר הבא: כל מטריצה A מסדר M על N, עם איברים בשדה F, לא משנה איזה, שקולת שורות למטריצה מדורגת, וכן שקולת שורות למטריצה קנונית, אחת ויחידה. שימו לב, מטריצה מדורגת, לא כתוב כמה. מטריצה קנונית, אחת ויחידה. אנחנו לא נוכיח את המשפט הזה. ההוכחה קצת טורדנית. מה אנחנו נעשה? אנחנו נראה את האלגוריתם שמסתתר מאחורי ההוכחה. אנחנו פשוט נדגים את ההוכחה. אנחנו ניקח מטריצה ואני אסביר לכם איך מדרגים אותה, כמו שמסבירים בהוכחה, אבל לא נוכיח. אז הנה, אנחנו הפעם רק נדרג, ובשיעור הבא נקנן, כי זה יהיה קצת קצת ארוך להבין את כל השלבים האלה. טוב, אז הנה לנו מטריצה, המטריצה שלנו היא ממשית מסדר חמש על שש. חמש שורות, שש עמודות, ואנחנו רוצים לדרג אותה. המטרה שלנו בסוף, להגיע למטריצה מדורגת. מספר האפסים הולך וגדל משורה לשורה. אנחנו נשים לב עכשיו לעקרונות שמכתיבים לנו את הדירוג. דבר ראשון, אנחנו רוצים לעבוד עם מספר ששווה לאחד בפינה השמאלית למעלה. רצוי, לא חובה. למה? כשיש לנו פה אחד, יותר קל לנו לאפס מספרים כמו חמש. לאפס את שש עם מינוס שתיים, זה לא נורא. אבל לאפס את חמש, זה הופך לחשבון קצת יותר פחות סימפטי, נקרא לו ככה. אז אם אנחנו רוצים שיהיה לנו קל, רצוי שיהיה אחד. האם חובה? ממש לא. אתם תראו, לפעמים אני אהפוך את האיבר לאחד, ולפעמים לא. הפעם יהיה מאוד נוח להפוך את זה לאחד, כי יש לי פה מספרים זוגיים. איך אנחנו עושים את זה? אפשר לקבל בדרכים שונות את האחד. למשל, החלפת שורות. מה זה אומר החלפת שורות? נניח איפשהו היה לי את האחד כאן למטה, הייתי מחליפה שורות ומביאה אותו למעלה. במקרה שלנו אפשר היה למשל לקחת את השורה הראשונה ולהוסיף לה את השורה השנייה. כי מינוס שתיים ועוד שלוש היה הופך את זה לאחד. זו גם פעולה נוחה שהופכת לי לאחד. יכולתי גם לחלק במינוס שתיים. הפעם נבחר דווקא לחלק במינוס שתיים. רגע, תמיד אני יכולה לעשות את זה? לא לשכוח, אנחנו לא מוכיחים, לכן אני צריכה להסביר לכם למה תמיד באמת אפשר לעשות את זה. אז אני חושבת לרגע, תמיד הייתי יכולה לעשות את זה? לא משנה איזה מטריצה תיתנו לי. תמיד אני יכולה להביא לפינה השמאלית למעלה את המספר 1? לא. אם יש לי פה עמודת אפסים, אני לא אוכל לעשות, לא משנה איזה פעולה אני אעשה, אני לא אוכל להביא את המספר בפינה הזו להיות שווה ל-1. מה עושים? אה, לא בעיה. כל מה שאני מסבירה לכם על העמודה הראשונה, פשוט תתחילו מהעמודה השנייה, או במילים אחרות, להתחיל תמיד מהעמודה הראשונה משמאל ששונה מ-0. אז לצורך העניין, אנחנו מחזירים חזרה את המצב לקדמותו, ואצלנו העמודה, האיבר הראשון משמאל ששונה מ-0 בפינה השמאלית, זה האיבר במקום ה-1-1, ואיתו אנחנו מתחילים. אז כאמור, נחלק במינוס 2 כדי לקבל 1 במקום השמאלי למעלה. טוב, הנה חילקנו והנה האחד שרצינו. מה אנחנו נעשה עכשיו? מאוד פשוט, אנחנו רוצים שמספר האפסים ילך ויגדל. לכן, אם פה אין לי אפס, או כמות האפסים שיש לי פה כבר היה לי, לו לא, היינו מתחילים מעמודת אפסים, כרגע מספר האפסים פה הוא 0, לכן פה אני חייבת שיהיה לי לפחות 0.1, כי מספר האפסים הולך וגדל. לכן אין מנוס, חייבים לאפס את שלוש. בואו נראה מה הפעולה שעושה את זה. הנה השלוש שאותו אנחנו מאפסים, והפעולה היא r2 מקבל r2 פחות 3 r1. אם אני אעשה 3 פחות 3, אני אקבל את האפס המיוחד. אהה, בכל שלב בדירוג, אנחנו מאפסים איבר אחד בודד. במקרה הזה נאפס את שלוש. עכשיו תחשבו כמה איברים אנחנו צריכים לאפס בשביל שהמטריצה הגדולה הזו מסדר חמש על שש תהיה מדורגת. אני רק מזכירה לכם, מספר האפסים הולך וגדל. כמה אפסים נצטרך לעשות כאן? הרבה מאוד. וזה ייקח לנו המון המון זמן אם בכל שלב אנחנו נאפס רק איבר אחד. לכן. אנחנו אוהבים קצת לקצר את הדרך. אנחנו רוצים לאפס בכל שלב את כל האיברים מתחת לאיבר המוביל. אני אקח את האיבר המוביל הזה ששווה לאחד, באמצעותו אני מאפסת את שלוש, אחרי זה אני צריך לאפס את שתיים, אחרי זה את שש, אחרי זה את חמש. בואו נעשה את הכל באותו שלב. הנה הפעולות שעושות לי את זה. אני מאפסת את כולם, והנה הפעולות שיעשו את זה. r3 יקבל r3 פחות שתי r1, r4 יקבל r4 פחות שש r1, ו-r5 יקבל r5 פחות 5 r1. וזהו, בפעם אחת נאפס את כולם. חסכנו הרבה מאוד כתיבה והרבה מאוד זמן, אבל יש לזה מחיר. מאחר ואנחנו רוצים לקצר את הדרך, זה מותר, אבל חייבים להיזהר. ממה אנחנו נזהרים? אסור באותו שלב דירוג לשנות שורה המשמשת לשינוי שורה אחרת. שימו לב, r1 כאן כל הזמן משמש לשינוי r2, r3, r4 ו-r5. ברגע ששורה משמשת לשינוי שורה אחרת, אסור לגעת בה. אני לא יכולה עכשיו לכתוב למשל r1 יקבל r1 מינוס שליש r2. אסור לי לעשות שום פעולה, או R1 יקבל R1 פחות חצי R3. שום פעולה שקשורה ל-R1 אסור לעשות. למה? תחשבו על זה. R1 עכשיו עסוק, אל תטרידו אותו. אז אנחנו נבצע פשוט את הפעולות האלה. אז בואו נעשה אותן. אם המטריצה, השורה הראשונה לא נגענו, אז אני פשוט מעתיקה אותה. עכשיו בואו נראה מה תהיה השורה השנייה. אני מזכירה, אני עושה r2 פחות 3r1, לכן יהיה לי פה 3 פחות 3, 3 פחות 3, 0 פחות 3 פעמים 0, 5 פחות 3 פעמים 3 זה 5 פחות 9, מינוס 2 פחות 3 פעמים -2, -2, 2, וכן הלאה. מה יוצא לנו מזה? הנה השורה. 3 פחות 3, 0, 3 פחות 3, 0, 0 מול 0 נשאר 0, 5 פחות שלוש פעמים שלוש זה מינוס ארבע, הנה הוא רשום שם, מינוס שתיים מינוס שש יוצא מינוס שמונה, ואחרון, אפס מינוס מינוס שלוש פעמים ארבע, נותן לנו שתיים עשרה. בואו נראה עוד חשבון אחד כזה. השורה השנייה שאנחנו נראה זה שורה שלוש, r שלוש פחות פעמיים r אחד, שתיים פחות שתיים, אפס, ארבע פחות שתיים, שתיים. מינוס 6 פחות 0, נשאר מינוס 6. 8 פחות 3 פעמים 2, זה 8 פחות 6, זה 2. הנה אחר כך יש לנו 4 פחות פעמיים 2, זה 4 פחות 4, יש לי שם 0, ו-2 פחות מינוס 8, פחות פחות 8, זה 10. והנה הוא כאן. נראה לי שכבר הבנו. הפעולה הבאה תהיה 6 פחות 6, 8 פחות 6 וכן הלאה, והנה שתי השורות הנוספות באותו אופן כמו מה שקיבלנו. עכשיו, נסתכל מה קרה. שימו לב, יש לי כאן שלושה אפסים ויש כאן רק 0-1. מספר האפסים הולך וגדל. מה קרה כאן? יש לי שלושה אפסים, ופתאום משלוש אנחנו קטנים לאחד. אסור. לכן מה נעשה? מחשבה נכונה. אנחנו פשוט נחליף בין השורות, נחליף בין R2 ל-R3, והנה התוצאה. עכשיו, אין אפסים, 0, 1, שלושה אפסים, אהה, פה ופה יש 0, 1, אבל רגע, עוד לא סיימנו את הדירוג. הפעולה הבאה תהיה באמצעות האיבר המוביל, 2, אנחנו רוצים לאפס את כל מה שמתחתיו. אני מזכירה לכם, אנחנו לא נשתמש באחד, כי אם אני ארצה לאפס את שתיים באמצעות האחד, האפס הזה מול האחד הזה מתקלקל. תמיד לוקחים איבר מוביל, ורק באמצעותו מאפסים כלפי מטה. האיבר המוביל שלי הוא שתיים, אני אאפס כלפי מטה. ועכשיו אני שואלת את עצמי, כדאי לי להפוך את שתיים לאחד? אני לא חייבת. למה? עם שתיים אני צריכה לאפס את שתיים, זה מתאפס מאוד יפה, בלי מספרים קשים לחשבון, וגם את ארבע, אז אני לא ממש חייבת. הנה נאפס את שתיים וארבע, באמצעות הפעולות הפשוטות, r4 מקבל r4 פחות r2, ו-r5 מקבל r5 פחות פעמיים r2. ונתחיל מזה שנעתיק את השורות שאותן לא שינינו. אנחנו מתחילים את הפעולות מ-R4, לכן R1, R2 ו-R3 מעתיקים כמו שהיו. ועכשיו נתחיל על... את הפעולות על R4. אנחנו צריכים לעשות R4 פחות R2, והנה התוצאה שיוצאת. איך קיבלנו אותה? שתי... קודם כל יש לנו 0 פחות 0 זה 0, 2 פחות 2 זה 0, מינוס 6 פחות מינוס 6, פחות מינוס מינוס 6 זה גם 0. אלה שלושת האפסים הראשונים. אחרי זה יש לנו מינוס 2, פחות 2, זה אומר מינוס 4. אחרי זה יש לי מינוס 8 פחות 0, זה מינוס 8. ו-22 פחות 10 זה 12. בואו נראה מה תהיה השורה הבאה. r5 מקבל r5 פחות פעמיים r2. הנה התוצאה שיוצאת. איך הגענו אליה? מאוד פשוט. 0 פחות פעמיים 0 זה 0. 4 פחות פעמיים 2 זה 0. מינוס 12, פחות פעמיים מינוס 6, זה גם 0. 4, פחות פעמיים 2, זה 0. 0, פחות פעמיים 0, זה 0. ו-25, פחות פעמיים 10, זה 5. והנה השורה האחרונה שקיבלנו. עכשיו, מה מצב האפסים? יש לנו 0, 1 כאן, יש לנו 3 אפסים, 3 אפסים ו-5 אפסים. אבל זה לא מדורג. שלוש ושלוש, עדיין צריך שמספר האפסים ילך ויגדל. אז בואו נעתיק את מה שקיבלנו ונמשיך בפעולה. מה הדבר הבא שנעשה? נסתכל על האיבר המוביל הבא, הנה, מינוס ארבע, ובאמצעותו נרצה לאפס את המינוס ארבע שמתחתיו. מאחר ושוב, יש לי מינוס ארבע עם מינוס ארבע, איך אני אוהבת להגיד? הם חברים טובים. לכן לא צריך להפוך את מינוס ל-1, ופשוט נאפס את המינוס 4 בשורה מספר 4. והנה מה שעושה את זה, r4 מקבל r4 פחות r3, שורה הזו פחות השורה הזו. מה אנחנו מקבלים? אהה, שימו לב ישר, מינוס 4 מינוס 8 שתים עשרה, מינוס 4 מינוס 8 שתים עשרה, זה אומר שהשורה כולה התאפסה. בשורה האחרונה כמובן לא נגענו. אבל מה יש לנו עכשיו? שימו לב לאפסים. יש לי פה שישה אפסים ופה רק חמישה אפסים. אנחנו כבר נתקלנו במקרה הזה. מה עושים? פשוט מחליפים שורות בין R4 ל-R5. והנה מה שמקבלים. מה קיבלנו עכשיו? אהה, המטריצה מדורגת. נכון, זה באמת היה קצת ארוך. זה בגלל שהמטריצה הזו מאוד מאוד גדולה. חמש שורות, שש עמודות, מאוד ארוך, זה לוקח זמן, אין מה לעשות. אבל שימו לב שקיבלנו מטריצה מדורגת. בואו נסכם את שלבי הדירוג. מתחילים מהעמודה הראשונה משמאל, ששונה מ-0. לוקחים את האיבר המוביל. מומלץ, שהאיבר המוביל יהיה שווה ל-1. מומלץ, לא חובה, זה פשוט יותר נוח. אבל לא במחיר של עבודה עם מספרים לא נוחים. שלוש, באמצעותו, ורק באמצעותו של האיבר המוביל, מאפסים כלפי מטה את כל האיברים שמתחתיו. לא להשתמש במשהו אחר חוץ מהאיבר המוביל, כי אנחנו נקלקל את האפסים שכבר השגנו. שלב ארבע מזהיר, אסור לגעת בשורה שמשמשת לשינוי שורות אחרות. זהירות, זו טעות נפוצה. בשלב החמישי, עוברים לאיבר המוביל הבא בתור. מה זה אומר הבא בתור? לאיזה כיוון מתקדמים? כיוון ההתקדמות היא כלפי מטה וימינה. ובשלב השישי אנחנו חוזרים חזרה לשלב שתיים ומבצעים את אותו דבר עד לקבלת מטריצה מדורגת. לוקחים את האיבר הבא בתור משלב חמש, מאפסים את כל מה שמתחתיו, אחר כך האיבר בתור, מאפסים את כל מה שמתחתיו וכן הלאה. מתי עוצרים? כשהמטריצה שלנו היא מדורגת. הנה הדוגמנית תעזור לנו לזכור את הכיוון של הדירוג. אנחנו מתחילים בפינה השמאלית למעלה ומתקדמים כלפי מטה וימינה. תודה. זהו, בשיעור הבא אנחנו ניקח את אותה מטריצה שכבר דירגנו ונמשיך לדרג אותה עד לקבלת מטריצה קנונית. אז תודה רבה לכם בינתיים וניפגש בשלב הכינון.